זה הסרטה. ערב טוב מכפר חב"ד, איתנו פה הערב ג'ו עמית שהגיע מיוחד מניו יורק לאירוע, שלום לך. שלום שלום, מזל טוב להולדת הבת, שיהיה בעניין עדיעד ויישר כוח על השולחן, ואנחנו מחכים כרגע לצ'יקן. מה בעצם הסיבה שהגעת לארץ? הסיבה, אני בעזרת השם תכנן לפתוח משרד במתחם הבורסה ברמת גן, לנדל"ן השקעות ונדל"ן בארצות הברית, ואנחנו מקווים שהשוק הישראלי יתעורר וניכנס גם אליו וימשיך ויעלה, וזה לא קורה כמו שסטנלי פישר אומר. מה בעצם 4 שנים שהיית בניו יורק? שמענו שאתה בעצם הגעת לניו יורק לא עם הרבה כסף, ואתה בעצם בתור ישראלי שהיית בניו יורק תקופה ממש של 5 שנים הצלחת להביא לעסקאות ענק. תרים את המצלמה, אני רוצה את הכנף. חלק מהעסקאות שהיית מעורב בהן. העסקה האחרונה מדוברת הייתה מי מדבר עליה? בין מדינת ארצות הברית, קנטקי, למדינת הודו. נדבר עליה בעיתון פורבס ביזנס ליין. בעזרת השם GRH Energy Group הולכת לעשות הנפקה בדובאי בהודו על $100 מיליארד, ואת התיווך הזה אני עשיתי. אמרת לי 150 $100 מיליארד, אתה יכול להיכנס בגוגל, לרשום GRH Energy Group, תסתכל בכתבות שיצאו בפורבס, בביזנס ליין ובכל שאר העיתונים, ותראה מה נהיה שם. ג'ו, מה בעצם לך יצא מהעסקה הזאת? כמה נשאר לך בסופו של סכום דבר? קטן של מניות בשווי $50 מיליון, פלוס משכורת $500,000 שנתית, עם $30,000 הוצאות בשנה לטיסות, לרכב עם נהג, ובהמשך זה יעלה. בנוסף לעסקה הזאת, אילו עוד עסקאות ביצעת בתקופה האחרונה? הבאתי משקיע לישראל להשקיע בחברת סטארט-אפ ישראלית בהרצליה פיתוח שמתעסקת באנרגיה. מה השם שלו? זה רשום לי בחוזים, יש הרבה עסקאות. שם שם $27 מיליון על השולחן לקדם את העסקה, יצא לי משם $1 מיליון להתחלק עם 3 אנשים. היית רוצה להיות חבר כנסת או ראש ממשלה פה במדינה הזאת? חס וחלילה. למה לא? רק לביקורים. שמע, אתה יש לך כוח כלכלי, אתה יכול... בשביל זה יש לנו את מר יוסי גולדברג, והוא יקדם את כל מה שצריך. תיתן לו את התפקיד הזה. תיתן לו את התפקיד, ואם הוא צריך עזרה, אז הוא תמיד... ספר לנו, אתה ביקרת לראשונה בכנסת השבוע בהזמנתו מיוחדת של חבר הכנסת בן ארי. ספר מה היה. המפגש, הערכה שלך. המפגש היה מאוד נחמד, בן אדם משכנוע ומעלה, אם אתה תישאר בארץ, אתה תפתור בו. גם אם אני לא אשאר בארץ, אני אמשיך. מה אתה אומר על הפקידה שלו? איך יעזר לך? בחורה נחמדה, עושה את העבודה כמו שצריך, הכינה לי 2 כוסות קפה. אני כמעט רציתי לקחת אותה למשרד שלי רק בגלל ההכנה של הקפה. מה אתה אומר? אולי יהיה איזה משהו ביניכם? לא נראה לי. למה לא? היא בחורה מאוד חמודה שמעתי מבן ארי. חמודה, תשאיר את החמודות למחמודות שלך. בסדר, מה? השם שלך זה מוחמד חמודי. זהו, אנחנו נעצור פה. תודה רבה לך ג'ו, אנחנו ממש שמחים מכפר חב"ד, איתנו פה ישראל עמיתה, יאלי פסל, שוקי פריימן, בנימין קופמן, מוישי קוזלובסקי, כל אנשי הצוות טוב.